הלאה. הלאה, כתוב. סרט. נתחיל בחבילות. נתחיל. תירשמו לערוץ שלי. מומו פיפה HD. יאללה בואו נפתח. סילבר פאק. כך שחף. אני פותח את הגולד. בוא נפתח. לא רואים, שחף יאללה. פתאום את זה נותן את הסיזון סילבר. תעשה שיר. יש! Team of the season. סבריו. סבוריו. איזה חבילה מפחידה. יואו, איזה קטלני. בוא נמכור הכל, נראה לי. כמה אנחנו מקבלים? יאללה, 1290. אחד המדירים. תביא לפתוח את הגולד פאק. אם אתה פותח את הפרימיום גולד, תראה, אתה מקבל מכות. לא תביא, אני לא אפתח את הפרימיום. לא. נודר. ש? באמא שלי שאני לא אפתח את אולי הגולד. צריך את גודין 95 כמוני. בוא נראה. קורי חברים. אייל פותח ולא יוצא. כלום. אפילו לא טרר. ברוס בו. וצ'רצ'י. הוא מאתלטיקו מדריד, הוא בטרנספר. הוא היה במילאן בהתחלה. בוא ניקח את זה קצת. קח את צ'רצ'י, הוא ממילאן, אולי אתה יודע שחוזים תצליח למכור אותו. עולים הרבה. כן, אני מוצא אותם אבל ב-300. לא שמלה, אני מחכה זה אותו, טוב? אולי תמכור אותו. כן, הוא טרנספר, תמכור אותו. הוא טרנספר, תמכור אותו. סבבה, יאללה, בוא נמכור הכל. ברבוסה. 990. ברבוסה החתיך. יאללה. שחר, אתה מצלם? צלם. החבילה הכי טובה שיש הכי בפיפה. טובה. בואו נפתח. בוא נפתח. הגוארו, תן לי את הגוארו. נו, וזה? 76. ברוביניו. ברניו. וזהו, אני עוצר. יו!